אונר"א. למה זה עדיין קיים? אונר"א היא זרוע של האו"ם שנוסדה אחרי מלחמת העצמאות כדי לטפל בפליטים הערבים שאיבדו את בתיהם כתוצאה מאותה לחימה. רגע, אתם שואלים, מה, על כל מלחמה מקים האו"ם סוכנות מיוחדת לטיפול בפליטים שלה? כמובן שלא. לאו"ם הייתה כבר נציבות לטיפול בפליטים, UNHCR. מדוע הקימו סוכנות מיוחדת דווקא לפליטים מהמלחמה הספציפית הזאת? התשובה היא, בגלל שמדינות ערב רצו להילחם בישראל. באופן נורמלי, סוכנויות סיוע מסייעות לפליטים להיקלט בארצות אליהן ברחו. במקרה של הפליטים הערבים מישראל, החליטו מדינות ערב שלא לקלוט את הפליטים כדי לשמר את בעיית הפליטים הפלסטיני, שהוכיחה את עצמה כנשק דיפלומטי רב עוצמה במאבק נגד מדינת היהודים. אונר"א הפכה לסוכנות הפליטים היחידה שמטרתה שימור הפליטים ולא שיקום הפליטים. ואכן, אם בתום מלחמת העצמאות היו בין 500,000 ל-850,000 פליטים ערבים, כיום מטפלת אונר"א בקרוב ל5 מיליון פליטים. לאונר"א יש הגדרה מיוחדת למי הוא פליט, שונה מההגדרה של האו"ם לכל שאר הפליטים בעולם. כדי להיחשב פליט לפי האו"ם, אתה צריך להוכיח שנרדפת בארץ המוצא שלך, שאתה לא יכול לחזור אליה, ולכן אין לך מדינה. אם אתה מקבל אזרחות במדינה אחרת, מעמד הפליט נשלל ממך. כמובן שהפליטות שלך לא עוברת בירושה, זה מגוחך. אבל לאונר"א יש חוקים משלה. כל ערבי שאיבד את ביתו או עבודתו בזמן מלחמת העצמאות, נחשב אוטומטית לפליט, גם אם הוא קיבל אזרחות של מדינה אחרת. ולא רק זה, אלא שהפליטות הזאת עוברת בירושה לבניו ונכדיו. יא איבני, יום אחד כל זה יהיה שלך. איך זה שלפלסטינים יש חוק משלהם? כי האו"ם החליט. אתם יודעים איך נראה האו"ם? כמה אונר"א היא עסק גדול, מנופח ולא פרופורציונלי? נציבות הפליטים העולמית, המטפלת ביותר מ-16 מיליון פליטים אמיתיים, מעסיקה 8,600 עובדים. אונר"א, המטפלת רק ב5 מיליון פליטים, מעסיקה 30,000 עובדים. ועוד לא דיברנו על התמיכה בטרור. הארגון הודע שהעסיק פעילי חמאס, ספרי הלימוד שלו מלאים הסתה נגד יהודים, האמבולנסים שלו הבריחו נשק למחבלים, והמבנים שלו שימשו כעמדות שיגור רקטות על ישראל בעזה. ומכיוון שיש לנו פה מספיק ארגוני טרור בלי שהאו"ם יממן עוד אחד, מכיוון שהיום ברור כי מטרת הארגון היא הנצחת הסכסוך ולא פתרון שלו, מכיוון שאין שום היגיון בשימור האומללות של אלפי אנשים רק כדי לנסות ולהשמיד את מדינת ישראל, שהיא מדינה באמת נחמדה בסך הכל, חייב כל אדם לשאול את עצמו, אונר"א, למה זה עדיין קיים? סליחה.